אוקיי, אז כשאנחנו באים למדל, לעשות בעצם לתכנן שרשרת RF, אנחנו מתחילים תמיד מה-budget analysis, כן? אנחנו עושים את ה... מתכננים את השרשרת שלנו, את הקסקדה, אם אתם עובדים באקסל או בסיסקלק, אז אתם מכירים את זה בעצם, וזה גם הנקודת ההתחלה שלנו בעבודה עם הכלים של ה-RF בסימולינק, אוקיי? מטלאב סימולינק, לא משנה, זו אותה נקודת התחלה. אז נתחיל בעצם מהאפליקציה, מה-RF Budget Analyzer, אוקיי? זה פה בלשונית של האפליקציות, ואני מתחיל פה בעצם לתכנן את השרשרת שלי, אוקיי? אז נניח שאנחנו מתכננים עכשיו משדר, אוקיי? אז נלך פה ל-New, טרנסמיטר, והוא נותן לי פה איזשהו ארכיטקטורה כללית מאוד של מגבר. אוקיי, אז יש לי פה מגבר IF, יש לי מודולטור, איזשהו פילטר, פילטר RF, שמיוצג פה על ידי קובץ S פרמטרים, ואיזשהו מגבר, נגיד, כמו מגבר אספק. אוקיי? עכשיו, אני יכול לקבוע פה כבר עכשיו בשלב הזה את התדר ה-IF שלי, אוקיי, אני חושב שאפשר פה אפילו לעבוד עם 0IF, אני לא בטוח, אגב, בוא נראה. אוקיי, תכף אנחנו נראה מה זה. אני יכול פה ממש עם 0IF, ואז המודולטור הזה ימודל כ-IQ מודולטור. אני יכול לבחור את הסיגנל לעוצמת הכניסה, את רוחב הסרט. אוקיי, אז בוא נתחיל סתם, נעשה ככה, נשאיר זה ככה, נשים 0IF. אוקיי? ופה אז נקבע את ה-LO להיות כמו כמו התדר RF שלנו בעצם, נכון? אנחנו עושים פה, זה סתם, בוא נעשה נגיד 2-4, סליחה, אני בעברית, 2-4 ג'יגה, אוקיי, אפ קונברטר, ואתם רואים פה, אני קובע לכל אחד מהקומפוננטות שלי את הפרמטרים שלו, אוקיי? כמו שאתם מכירים, אז ה-Gain, Noise Figure, IP3, אוקיי, אימפדנסים. בהמשך אני אראה לכם איך אנחנו משכללים את זה בעצם, עוד הרבה אופציות שיש לנו למדל בסימולינק. מודולטור, אז יש לנו פה מה שראינו כבר את התדר אלו, IP3 גם, noise figure, אז בואו נקבע אולי קצת דברים יותר ככה קונקרטיים, בסדר? אז בואו נגיד שיש לו פה noise figure של 4, בסדר? ייתן פה נגיד gain של 20, פה הגיין הוא בדרך כלל, אם זה נגיד מיקסר אקטיבי, אז יהיה באזור ה-0, בוא נגיד שהוא, יש לו קצת גיין אקטיבי, אז זה מינוס 2, אוקיי? יחד, בסך הכל יחד עם, כן, עם ההמרה. IP3 בדרך כלל זה לא מעניין, הוא מאוד גבוה יחסית, נויס פיגר ניתן לו 8. אוקיי, פה S פרמטרים זה בסך הכל איזשהו all pass, אבל אין לי פה איזשהו... פילטר ספציפי שמתאים פה לתדר הזה, אבל אתם בעצם יכולים לקחת פה כל S פרמטר מכל ונדור שאתם עובדים עם, כן, אם אתם לוקחים פילטרים off the shelf, לבורד דיזיין שלכם, אז כל פילטר, כל ונדור היום נותן לכם את הקובץ S פרמטרים שלו, אתם יכולים להביא את זה לתוך הסביבה של מטלאב, ופשוט להכניס אותו פה. וניתן פה מגבר אספק של, בוא נגיד שיש לו... עוד איזה 15 dB gain, noise figure גבוה, IP3, טוב, אני לא יודע כמה נגיע פה, בוא נגיד ש... נגיד שהוא ב-40, בסדר? אוקיי, אז תכננתי את ה... זה, אני יכול להוסיף פה כל אלמנט שאני רוצה, כן, אם אני רוצה להוסיף פה עכשיו עוד איזשהו פילטר לפני המודולטור, image filter, אז אני יכול להכניס פה בלוק של S פרמטרים ולהכניס פה את הפילטר שלי. אני יכול להכניס פה רכיב גנרי. רכיב גנרי, הכוונה שאני יכול להגדיר אותו גם על ידי גיין זה, אבל אחר כך אני גם, יש אפשרות להגדיר משהו יותר כללי כזה בסימוניק. אני אראה לכם אחר כך שאפשר להגדיר את הפילטר, את המגבר, על ידי עוד אפשרויות, על ידי S פרמטרים או על ידי פולינום. אז אני יכול לסדר פה את הזה, אני יכול לראות את ההתנהגות, את הפלוט, אז אני יכול לראות את ה-noise figure של הקסקדה, את ה-S פרמטרים, אוקיי? אני יכול לראות את כמובן ה-IP, את הנקודות interception, אני יכול לראות בסמית צ'ארט, לראות את ה-S11, S22, בסדר?
קפץ לי. אוקיי, אז אני יכול לראות את את כל ההתנהגויות, להגיד, אוקיי, הקסקדה הזאת עכשיו מתאימה לי, בסדר, אני רק אעיף את אלה פשוט, לא תורם לנו כלום כרגע, ואני יכול עכשיו לעשות את ה... לעבור בעצם, אחרי שיש לי כבר, תכננתי את הקסקדה שלי, ואני מרוצה מהתוצאות, למשל פה אני רואה שאוקיי, יש לי פה מספיק גיין של 33 dB, והנויס פיגר שלי אני רואה שבאמת יש לי מספיק גיין כדי שהנויס פיגר של, של החלקים היותר רועשים פה לא ישפיעו, ואני יכול עכשיו לעשות לזה אקספורט לסימוליק. All our workspace, ואז אני עובד במטלה בעצם, בערף טולבוקס, אוקיי, אז למה בעצם יש לנו שני כלים? למה שנרצה בכלל למדל ערף בשני סביבות? או, זאת אומרת, למה יש לנו שתי אפשרויות, כן, לא נרצה כנראה למדל בשניהם ביחד. אז ככה, הסימולציה, כשאני ממדל RF במטלאב, אני עושה בעצם סימולציה שהיא סטטית. מה הכוונה סטטית? שכמו שאומרים פה את הקסקדה, עכשיו אני יכול לקחת את הקסקדה הזאת, להביא אותה לתוך ה-workspace, או אתם רואים פה כאובייקט, או לשאר ה-workspace, או כסקריפט, אוקיי? ואז למשל אני יכול לקחת את האובייקט הזה ולהשתמש בו, להזריק ממש סיגנל ולראות מה קורה במוצא, איך הערף משפיע לי על הסיגנל, איך הפילטר, איך הדברים האלה, אוקיי? שאני עושה את זה מין ריצה אחת זה. אני יכול לייצר מפה סקריפט, ואז אני רוצה נגיד לשחק עם פרמטרים. למשל, יש לי עכשיו כמה פילטרים שונים שאני רוצה לבחון פה, מי נותן לי את הביצועי מערכת הכי מתאימים לי פה. למשל, אני רוצה לראות כמה הפילטר משפיע לי פה, איזה פילטר נותן לי את האימפדנס מיסמץ' הכי טוב, אוקיי? או דברים ליניאריים אחרים, איזה רוחב סרט, לא יודע, אנרגיה של הרעש, אוקיי? דברים שהפילטר יכול להשפיע עליהם. אז אני יכול לעשות, לייצר סקריפט פה, אוקיי? ואני יכול עכשיו להריץ סקריפט פעם אחת עם הפילטר הזה, ואחר כך להחליף לפילטר אחר, בסקריפט, כן? להחליף לפילטר אחר ולהריץ שוב, לעשות את זה כמה פעמים שאני רוצה. אני יכול להגדיר פה שאחד הפרמטרים נגיד של המגבר הזה, נגיד אני רוצה לבחור כמה סוגים של מגברים, או אולי כמה נקודות עבודה, תלוי עם איזה מגבר זה, למשל, אולי יש לכם VGA, ואתם רוצים לראות איזה הגבר, טרייד-אוף של הגבר כפונקציה של נויס פיגר או דברים אחרים, אני יכול לשחק פה, להגדיר, אני אוכל אחר כך להגדיר פרמטרים פה במטלאב ולהריץ, שוב, לעשות כמו מונטה קרלו כזה, כן, להריץ כמה פעמים, שהסקריפט יריץ כמה פעמים את אותו הקסקדה עם רכיבים שונים, לעשות כאילו משהו יותר אוטומטי כזה ולקבל גרף וניתוח, כן, דברים שאתם מכירים ממטלאב. עכשיו, מה הבעיה פה? אם אני רוצה לעשות סימולציה של מערכת, וכמו שאתם מבינים כאן כבר, הכוח של הסימולציית RF במטלאב, או בכלים של מאטוורקס בכלל, הוא לא במידול ברמת הקומפוננטה, אוקיי? זה לא המקום לבוא פה ולמדל עכשיו מגבר ספק עם תיאום אימפדנסים, ותיאום הנויז פיגר והגיין שלו בצורה, כן, כמו שעושים דיזיין ל-PA. אלא אני עכשיו מגדיר פה איזושהי קסקדה של RF, ואני רוצה עכשיו לשים את זה כאלמנט, את כל הקסקדה הזו כאלמנט בתוך המערכת שלי, ולראות את ההשפעות של ה-RF על המערכת שלי, על ביצועי המערכת, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים עכשיו על מערכת, אוקיי? ויש לי עכשיו, אני עובד בתדרים מאוד גבוהים, למשל, אני עובד עכשיו על תקשורת לוויינית, ב-K, KA band, אוקיי, אני עובד ב-20 ומשהו ג'יגה, ואני רוצה לראות גם את האינטרמודולציות, אולי גם את ההרמוניות out of band, הרמוניות שניות, לא יודע מה. אני, בשביל שלא יהיה לי קיפולים בתדר, אתם מכירים, תנאי הדגימה, תנאי נייקוויסט, אני צריך להיות פעמיים התדר הכי גבוה בסימולציה שלי. אז אם אני ב-K-band, אני עובד ב-24 גיגה נגיד, אני צריך לסמלץ ב-48 גיגה, זאת אומרת שאני אגדיר את הוקטור של הזמן שלי, הטיים סטפים בין הזמנים, כן, יהיו כאלה שמתאימים ל-48 גיגה, אחד חלקי, כן, זמן המחזור של 48 גיגה. זאת אומרת, טיים סטפים מאוד מאוד קטנים. אם אני רוצה עכשיו לסמלט סימולציה ארוכה,
יש לי פה הרבה הרבה טיימסטפים, יש לי מערכת שלמה, זו סימולציה מאוד מאוד מורכבת. זה דבר אחד. דבר שני, כל מה שאתם רואים פה, שמוגדר בעצם, מוגדר פה עבור נקודת תדר מסוימת. עכשיו, מה אם יש לי פה רוחב סרט גדול? מה אם יש לי פה סיגנל שהוא מולטי קרייר, אז יש לי פה הרבה תדרים שמעניינים אותי? אני צריך למדל עבור כל אחד מהנקודות האלה בנפרד, זה נהיה מאוד מאוד מסובך, מאוד מורכב, זה ייקח לי המון זמן או המון כוח מחשוב. והפתרון לזה זה סימולציה דינמית, אוקיי? דינמית הכוונה שגם אני יכול לראות תופעות בזמן, כמו למשל, לא רק הרמוניות out of band, אני רוצה לראות אינטרמודולציות שהן מפעילים ב-in-band, אני רוצה לראות ספקטרל ריגרוות שקורה כתוצאה מהאינטרמודולציות האלה, כן? זאת אומרת, יש לי הרבה הרבה אלמנטים ספקטרליים פה שאני רוצה למדל אותם. אני רוצה לראות את ההתנהגות הדינמית של הרעש פה. אני רוצה גם לראות, תחשבו על זה, שמטלאב זה משהו סיקוונציאלי, אנחנו כותבים קוד, והקוד רץ, זאת אומרת, כל אחד מהאלמנטים האלה, הקוד פשוט רץ דרכו, נכון? זה בעצם הכל הרי מטריצות פה, הוא כופל את המטריצה הזו, אחר כך הוא מתקדם מטריצה בה. כל הבעיה בערף, זה שבגלל האימפדנס מיסמאץ', כל היחס גלים עומדים וזה, יש לי פה השפעות הדדיות בין רכיבים, נכון? יש לי פה האימפדנס מיסמאץ' של המיקסר הזה, משפיע על ההתנהגות במקבר הזה, הפילטר הזה משפיע על ההתנהגות של המיקסר, יש לי פה הרבה תופעות דינמיות שקורות בזמן, ברוחב סרט, כן, זה לא נקודה אחת, זה, אלא אם כן אני עובד ב-CW, אבל זה מקרה מאוד מאוד פשוט, בדרך כלל יהיה לי איזשהו רוחב סרט לסיגנל, יכול להיות אפילו מולטי קרייר, כל הדברים האלה ביחד, מטלה בעצם לא, המושג של הזמן ושל הדינמיות הזאת, הקשר הדינמי הזה בין רכיבים, זה דברים שהם לא אינרנטים למטלאב. אני אוכל למדל אותם במטלאב, כן? כי בסופו של דבר זה הכל מתמטיקה, אני אוכל למדל את זה באיזושהי דרך, אבל הפוטרן של מטלאב הוא פחות מתאים לדברים האלה, ולכן זה יהיה לי סימולציות מאוד מאוד כבדות, ויקח לי המון המון זמן לסמלץ פה כל מיני סיטואציות שאני רוצה. הפתרון של MathWorks בעצם למצב הזה, הוא לעבוד בסימולינק, אוקיי? שההבדל, זה בעצם הפואנטה בין הסימולציה של RF במטלאב לבין סימולינק, זה היכולת קודם כל של סימולינק, יש את הזמן כמשהו, כאלמנט מובנה, כן? אם אתם עבדתם בסימולינק, אתם יודעים, לכל סיגנל יש תדר דגימה מסוים, יש לכם time step, אתם יכולים לקבוע אם הסימולציה שלנו תהיה fixed step או variable step, כדי להקטין, לא לחשב נקודות זמן או קפיצות, כן, תדרי דגימה, כן, עין נוח, שלא לצורך, אוקיי, אם יש לנו עכשיו כמה תדרי דגימה שעובדים לי פה, יש לי פה אולי כמה שעונים או כמה מקורות תדר שעובדים לי ביחד בסימולציה, שאני לא צריך לחשב את המכנה המשותף הכי קטן ביניהם, כן, אלא מה שבאמת רלוונטי אליי, וגם כל הנושא של העבודה עם ה-time domain. בעצם ב-MATLAB, כשאנחנו עושים סימולציה, ואנחנו רוצים לראות איך ההשפעות של, מסתכלים אחר כך על הספקטרום שלנו, או על ההתנהגות בטיים דומיין, אז בעצם מטלאב עושה, כן, FFT, בין התדר לזמן, ואנחנו יכולים לראות ככה את הרכיבים הספקטרליים, ואת ההתנהגות בזמן. אבל כשאנחנו עובדים בסימולינק, הפוטרן הוא אחר. הפוטרן הוא בעצם, כל אחד מהרכיבים האלה עובר, מה שנקרא rational fitting. rational fitting זה בעצם לקחת את המודל של אותו אלמנט, לעשות לו התמרת לפלס למישור התדר, ובעצם לעשות לו fitting, אוקיי? בזמן. זאת אומרת, כל אחד מהאלמנטים פה, זה לא רק לקחת את הסיגנל, להעביר את זה ככה דרך זה ולעשות FFT, כן? קונבולוציה, מה שאתם מכירים. זה בעצם לקחת עכשיו כל אלמנט ולהפוך אותו ל-FIR או ל-IIR, ובעצם לעשות את כל הסימולציה הזאת כמשהו הרבה יותר דינמי. אוקיי? ואז אנחנו יכולים באמת לראות, זה סימולציות עדיין כבדות, אבל הן יהיו יותר מהירות מאשר במטלאב, בגלל הפוטרנים של ה-RF שקיימים בסימולינק. אוקיי, יש לנו שם הפוטרן של circuit envelope, שבעצם אומר לנו שאם הסיגנל שלנו, הרוחב סרט שלו, קטן בהרבה מתדר הקרייר, אוקיי, כמו שהרבה פעמים קורה באמת בתקשורת מסחרית, כן? אז בעצם הוא יכול להניח שאפשר לעשות קומפוזיציה בין הקרייר לבין ההתנהגות הדינמית של הרוחב הסרט בזמן. זאת אומרת, מה שהוא עושה, הוא מחשב את העוצמות
ואת המיקום בספקטרום של האינטרמודולציות וההרמוניות על ידי סימולציית הרמוניק בלנס, אוקיי? זה סימולציה סטטית לחלוטין, זה לא סימולציה בזמן, מחשב את הרכיבים הספקטרליים האלה, את הרוחב סרט עצמו, את הסיגנל עצמו, הוא מוריד לבייסבנד, מה שבעצם מאפשר לו עכשיו לקחת תדר דגימה, טיימסטפים הרבה יותר נמוכים, כן? כי אנחנו כבר לא באזור ה-KA, אנחנו עכשיו סביב הבייסבנד, לעשות את כל התמרות האלה, מה שאמרנו עכשיו בעצם, את התמרות לפלאס, את הרשנל פיטינג, וכל זה לחשב את זה בטיימסטפים הרבה יותר קטנים, ואז לחשב הרבה יותר תחולה ספקטרלית בזמן קצר יותר, ואחר כך לעשות קומפוזיציה, להלביש את כל הדאטה הזה על אותם קריירים שהוא חישב קודם בהרמוניק בלנס. אוקיי? אז בעצם היתרונות האלה הם גורמים לזה שהסימולינק הוא עבור סימולציות דינמיות, כן? שאנחנו מעוניינים בתופעות של רעש במערכת, תופעות של אי-ליניאריות, כמו שאמרתי, ברוחבי סרט או בסביבה של מולטי-קרייר, זה מתאפשר בצורה הרבה יותר בעצם מהירה, אוקיי? מאשר במטלאב. בסדר? אז זה ברור? אפשר להמשיך הלאה? לעבור לסימולציה בסימולינק? כן, כן, בסדר גמור. אוקיי. אז אני עושה עכשיו אקספורט ל-RF Blockset, בעצם לסביבה של סימולינק, אז הוא יכול, RF Blockset הוא בעצם לוקח לי את כל הקסקדה הזאת והופך אותה בעצם למודל סימולינק, או שאני יכול ישר את ה-Measurement Test Bench, כאילו אני אומר לו, אוקיי, זה הדבר הזה, זה ה-DUT שלי, ועכשיו אני רוצה להריץ על זה בדיקה. אני רוצה לקחת סיגנל, להזריק, לראות את באמת שהאלמנטים האלה בזמן, שאני מקבל באמת את אותן התוצאות עבור הסימולציה הדינמית, כמו שאני מחשב פה בצורה הסטטית, היותר אנליטית, אוקיי? אז בואו ניקח למשל את RF Blockset, נניח שאנחנו רוצים לקחת את הדבר הזה כמו שהוא, ולשתול אותו נגיד בתוך מערכת, אז אתם רואים כאן, מה שקיבלתי זה הקסקדה שאני תכננתי בסימולינג, אוקיי? עכשיו, אתם זוכרים שאמרתי בהתחלה שאני קובע את ה-IF כ-0 ואז את ה-L לתדר ה-RF, זאת אומרת, הוא אוטומטית הבין שאני צריך לעבוד עם IQ modulation, ולכן אוטומטית הוא בחר פה מודולטור, אוקיי? אם הייתי קובע IF, non-zero IF, היה פה מיקסר. אוקיי, אז אוטומטית הוא עושה את ההמרה הזאת. יש לי פה עכשיו מודלים סימולינקים, אוקיי? זה לא מודלים שמריצים מטלאב, זה מודלים שמתאימים לעבוד תחת אותו פוטרן שאמרתי מקודם, ה-circuit envelope, יש לנו גם עוד שני סוגים של פוטרנים פה. ובעצם כל הפרמטרים שקבעתי שם נמצאים כאן בתוך המודל, אוקיי? אז אם קבעתי שם את 20 dB gain, אז הוא מופיע פה, שם לא קבעתי נון-ליניארית, אבל פה אני יכול כבר להכניס את הפרמטרים הלא-ליניאריים. אתם רואים, גם IP2 וגם IP3, ואם אני קובע פה את הפולינום, שהוא יהיה רק עוד אורדר, אז אני יכול להוסיף פה גם את ה-P1DB ואת הפיסת. אוקיי? ברעש, יש לנו אפשרות לקבוע פה, כמובן, נויז פיגר שראינו 4DB, מה שקבענו שם. אפשר שה-Noise Distribution יהיה פה לא רעש לבן, אלא רעש גם צבעוני, כן?